בעת חנן אל אדוני בעת ההיא לאמור, אדוני אלוהים, אתה הכילותה להראות את עבדך את גודלך ואת ידך חזקה אשר מיאל בשמיים ובארץ, אשר יעשך מעשיך וכי גבורותיך. אברא נא וראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון, ויתבר אדוני בי למענכם ולא שמע אלי, ויאמר אדוני אלי, רב לך אל תוסף, דבר אלי עוד בדבר הזה. עלה ראש הפסגה ושא עיניך ימה וצפונה ותימנה ומזרחה, וראה בעיניך כי לא תעבור את הירדן הזה. וצב את יהושע וחזקהו ואמצהו, כי הוא יעבור לפני העם הזה, והוא ינחיל אותם את הארץ אשר תראה, ונשב בגיא מול בית פאור. ואתה ישראל, שמע אל החוקים ואל המשפטים אשר אנוכי מלמד אתכם לעשות, למען תחיו ובאתם וירשתם את הארץ אשר אדוני אלוהי אבותיכם נותן לכם. לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, ולא תגרעו ממנו לשמור את מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם. עיניכם מראות את אשר עשה אדוני בבעל פאור, כי כל האיש אשר הלך אחרי בעל פאור השמידו אדוני אלוהיך מקרבך. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. ראה לימדתי אתכם חוקים ומשפטים כאשר ציווני אדוני אלוהי לעשות כן בקרב הארץ אשר אתם
באים שמה לרשתה, ושמרתם ועשיתם, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, אשר ישמעון את כל החוקים האלה, ואמרו רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה, כי מגוי גדול אשר לו אלוהים קרובים אליו, כאדוני אלוהינו בכל קוראנו אליו. ומגוי גדול אשר לו חוקים ומשפטים צדיקים, ככל התורה הזאת אשר אנוכי נותן לפניכם היום. רק הישמע לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבביך כל ימי חייך, והודתם לבניך ולבני בניך. יום אשר עמדת לפני אדוני אלוהיך בחורב, ואמור אדוני אלי, הקהל לי את העם, ואשמיעם את דברי, אשר ילמדון ליראה אותי כל הימים אשר הם חיים על האדמה, ואת בניהם ילמדון, ותקרבון ותעמדון תחת ההר, וההר פוער באש עד לב השמיים, חושך ענן וערפל, וידבר אדוני עליכם מתוך האש, כל דברים אתם שומעים ותמונה אינכם רואים זולתי כל, ויגל לכם את בריתו אשר ציווה אתכם לעשות 10 הדברים, ויכתבם על 2 לוחות אבנים. ואותי ציווה אדוני בעת ההיא ללמד אתכם חוקים ומשפטים, לעשותכם אותם בארץ אשר אתם עוברים שמה לרשתה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, כי לא ראיתם כל תמונה
ביום דיבר אדוני עליכם בחורב מתוך האש פן תשחיתון ועשיתם לכם פסל תמונת כל סמל תבנית זכר או נקבה תבנית כל בהמה אשר בארץ תבנית כל ציפור כנף אשר טעו בשמיים תבנית כל רומז באדמה תבנית כל דגה אשר במים מתחת לארץ ופן תישא עיניך השמיימה וראית את השמש ואת הירח ואת הכוכבים כל צבא השמיים ונידחת והשתחווית להם ועבדתם אשר חלק אדוני אלוהיך אותם לכל העמים תחת כל השמיים ואתכם לקח אדוני ויוציא אתכם מכור על ברזל ממצרים להיות לו לעם נחלה כיום הזה ואדוני יתענף בי על דבריכם וישבע לבלתי עוברי את הירדן ולבלתי בוא אל הארץ הטובה אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה כי אנוכי מת בארץ הזאת אינני עובר את הירדן ואתם עוברים וירשתם את הארץ הטובה הזאת ישמרו לכם פן תשכחו את ברית אדוני אלוהיכם אשר כרת עמכם ועשיתם לכם פסל תמונת כל אשר ציווך אדוני אלוהיך כי אדוני אלוהיך אש אוכלה הוא אלקנה כי תוליד בנים ובני בנים ונושנתם בארץ והשחתם ועשיתם פסל תמונת כל ועשיתם מראה
בעיני אדוני אלוהיך להכיסו. העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, כי עבוד תאבדון מהר מעל הארץ אשר אתם עוברים את הירדן, שמה לרשתה לא תאריכון ימים עליה, כי תשמדון. והפיץ אדוני אתכם בעמים, ונשארתם מתי מספר בגויים, אשר ינהג אדוני אתכם שמה. ועבדתם שם אלוהים מעשה ידי אדם, עץ ואבן אשר לא יראון ולא ישמעון ולא יאכלון ולא יריחון. וביקשתם משם את אדוני אלוהיך ומצאת, כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך, בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו, כי רחום אדוני אלוהיך, לא ירפך ולא ישחיתך ולא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע להם, כי שענה לימים ראשונים אשר היו לפניך, למן היום אשר ברא אלוהים אדם על הארץ, ולמקצה השמיים ועד קצה השמיים הנהיה כדבר הגדול הזה, או הנשמע כמוהו השמיים. כל אלוהים מדבר מתוך האש, כאשר שמעת אתה ויחי, או הניסה אלוהים לבוא, לקחת לו גוי מקרב גוי במסות, באותות ובמופתים ובמלחמה וביד חזקה ובזרוע נטויה
ובמוראים גדולים ככל אשר עשה לכם אדוני אלוהיכם במצרים לעיניך, אתה הראית לדעת כי אדוני הוא האלוהים, אין עוד מלבדו. מן השמיים השמיעך את קולו ליסרק, ועל הארץ הראך את אישו הגדולה, דבריו שמעת מתוך האש, ותחת כי אהב את אבותיך, ויבחר בזרעו אחריו, ויוציאך בפניו בכוחו הגדול ממצרים, להוריש גויים גדולים ועצומים ממך מפניך, להביאך לתת לך את ארצם נחלה כיום הזה. וידעת היום ושבותה אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. ושמרת את חוקיו ואת מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום, אשר ייטב לך ולבניך אחריך, ולמען תאריך ימים על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך כל הימים. אז יבדיל משה 3 ערים בעבר הירדן, מזרח השמש, לנוס שמה רוצח, אשר ירצח את רעהו בבלי דעת, והוא לא שונא לו מתמול שלשום, ונס אל אחת מן הערים האל וחי, את בצר במדבר בארץ המישור לראובני, ואת רמות בגלעד לגדי, ואת גולן בבשן למנשי. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל,
אלה העדות והחוקים והמשפטים אשר דיבר משה אל בני ישראל בצאתם ממצרים בעבר הירדן בגיא מול בית פאור בארץ ציון מלך האמורי אשר יושב בחשבון אשר היכה משה ובני ישראל בצאתם ממצרים וירשו את ארצו ואת ארץ אוג מלך הבשן שני מלכי האמורי אשר בעבר הירדן מזרח שמש מהרוער אשר על שפת נהל ארנון ועד הר ציון וחרמון וכל הערבה עבר הירדן מזרחה ועד ים ערבה תחת אשדות הפסגה. ויקרא משה כל ישראל ויאמר עליהם שמע ישראל את החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי דובר באוזניכם היום ולמדתם אותם ושמרתם לעשותם. אדוני אלוהינו כרת עמנו ברית בחורב לא את אבותינו כרת אדוני את הברית הזאת כי איתנו אנחנו אלפו היום כולנו חיים פנים בפנים דיבר אדוני עמכם בהר מתוך האש אנוכי עומד בין אדוני וביניכם בעת ההיא להגיד לכם את דבר אדוני כי יראתם מפני האש ולא עליתם בהר לאמור אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי לא תעשה לך פסל כל תמונה אשר בשמיים
ממעל ואשר בארץ מתחת ואשר במים מתחת לארץ לא תשתחווה להם ולא תעבדם כי אנוכי אדוני אלוהיך אלקנה פוקד עוון אבות על בנים והשילשים ועל ריבעים לשונאי ועושה לאלפים לאוהבי ולשומרי מצוותי לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא שמור את יום השבת לקדשו כאשר ציווך אדוני אלוהיך ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך ויום השביעי שבת לאדוני אלוהיך לא תעשה כל מלאכה אתה ובנך וביתך ועבדך ואמתך ושורך וחמורך וכל בהמתך וגרך אשר בשעריך למען ינוח עבדך ואמתך כמוך וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים ויוציאך אדוני אלוהיך משם ביד חזקה ובזרוע נטויה על כן ציווך אדוני אלוהיך לעשות את יום השבת כבד את אביך ואת אמך כאשר ציווך אדוני אלוהיך למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך לא תרצח ולא תנאף ולא תגנוב ולא תענה ברעך את שווא
ולא תחמוד אשת רעך, ולא תתערה בית רעך, שדהו ועבדו ואמתו, שורו וחמורו, וכל אשר לרעך. את הדברים האלה דיבר אדוני אל כל קהלכם בהר, מתוך האש, הענן והערפל, קול גדול ולא יסף, ויכתבם על שני לוחות אבנים, ויתנם אלי, ויהי כשומעכם את הכל מתוך החושך, וההר בוער באש, ותקרבון אלי כל ראשי שבטיכם וזקניכם, ותאמרו הן הראנו אדוני אלוהינו את כבודו ואת גודלו, ואת קולו שמענו מתוך האש. היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם וחי, ועתה למה נמות? כי תאכלנו האש הגדולה הזאת. עם יוספים אנחנו לשמוע את קול אדוני אלוהינו, עוד ומדנו כי מכל בשר אשר שמע קול אלוהים חיים מדבר מתוך האש, כמונו ויחי קרב אתה ושמע את כל אשר יאמר אדוני אלוהינו, ואת תדבר אלינו את כל אשר ידבר אדוני אלוהינו אליך, ושמענו ועשינו. וישמע אדוני את כל דבריכם בדברכם אלי, ויאמר אדוני אלי, שמעתי את כל דברי העם הזה אשר דיברו אליך, היטיבו כל אשר דיברו. מיתן והיה לבבם זה להם
ליראה אותי, ולשמור את כל מצוותיי כל הימים, למען ייטב להם ולבניהם לעולם. לחם אור להם, שובו לכם לאהוליכם. לאהוליכם. ואתה פה עמוד עמדי ואדברה אליך את כל המצווה והחוקים והמשפטים אשר תלמדם ועשו בארץ אשר אנוכי נותן להם לרשתה, ושמרתם לעשות כאשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם, לא תסורו ימין ושמאל בכל הדרך אשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם תלכו למען תחיון וטוב לכם, והארכתם ימים בארץ אשר תירשון. וזאת המצווה, החוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהיכם ללמד אתכם לעשות בארץ אשר אתם עוברים שמה לרשתה, למען תירא את אדוני אלוהיך לשמור את כל חוקותיו ומצוותיו אשר אנוכי מצווך אתה ובנך ובן בנך כל ימי חייך, ולמען יאריכון ימיך. ושמעת ישראל ושמרת לעשות אשר ייטב לך, ואשר תרבון מאוד כאשר דיבר אדוני אלוהי אבותיך לך ארץ זבת חלב ודבש. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה
אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ומלאכתך בדרך ובשכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך והיה כי יביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר נשבע לאבותיך לאברהם ליצחק וליעקב לתת לך ערים גדולות וטובות אשר לא בנית ובתים מלאים כל טוב אשר לא מילאת ובורות חצובים אשר לא חצבת כרמים וזיתים אשר לא נתת ואכלת ושבעת ישמר לך פן תשכח את אדוני אשר הוציאך מארץ מצרים מבית עבדים את אדוני אלוהיך תירא ואותו תעבוד ובשמו תשבע לא תלכו אחרי אלוהים אחרים מאלוהי העמים אשר סביבותיכם כי אלקנה אדוני אלוהיך בקרבך פן יחרף אף אדוני אלוהיך בך והשמידך מעל פני האדמה לא תנסו את אדוני אלוהיכם כאשר ניסיתם במסע שמור תשמרון את מצוות אדוני אלוהיכם ועדותיו וחוקיו אשר ציווך ועשית הישר והטוב בעיני אדוני למען ייטב לך ובאת וירשת את הארץ הטובה אשר נשבע אדוני לאבותיך להדוף את כל אויביך מפניך כאשר דיבר אדוני כי שלח בנך מחר לאמור מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם
ואמרת לבנך עבדים היינו לפרעה במצרים ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה וייתן אדוני אותות ומופתים גדולים ורעים במצרים בפרעה ובכל ביתו לעינינו ואותנו הוציא משם למען נביא אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו ויצוונו אדוני לעשות את כל החוקים האלה ליראה את אדוני אלוהינו לטוב לנו כל הימים לחיותנו כהיום הזה וצדקה תהיה לנו כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת לפני אדוני אלוהינו כאשר ציוונו. כי יביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר אתה ושמה לרשתה ונשל גויים רבים מפניך החיתי והגרגשי והאמורי והכנעני והפריזי והחימי והיבוסי 7 גויים רבים ועצומים ממך ונתנם אדוני אלוהיך לפניך והכיתם אחריהם תהרים אותם לא תכרות להם ברית ולא תחנם ולא תתחתן בם ביתך לא תיתן לבנו וביתו לא תיקח לבנך כי יסיר את בנך מאחרי ועבדו אלוהים אחרים וחרה אף אדוני בכם והשמידך מהר כי אם כה תעשו להם מזבחותיהם תתעשו ומצבותם תשברו ואשריהם תגדעון ופסיליהם תשרפון באש כי עם קדוש אתה לאדוני אלוהיך בך בחר
אדוני אלוהיך, להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה, לא מרובכם מכל העמים השק אדוני בכם ויבחר בכם, כי אתם המעט מכל העמים, כי מאהבת אדוני אתכם, ומשמרו את השבועה אשר נשבע לאבותיכם, הוציא אדוני אתכם ביד חזקה, ויפתחה מבית עבדים, מיד פרעה מלך מצרים, וידעת כי אדוני אלוהיך הוא האלוהים, האל הנאמן, שומר הברית והחסד לאוהביו ולשומרי מצוותיו לאלף דור, ומשלם לשונאיו אל פניו להעמידו, לא יחל לשונאו אל פניו ישלם לו. ושמרת את המצווה ואת החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי מצווך היום לעשותם. All right, took a little longer than expected.